טוב, אז אביבה, קודם דיברנו על הכתיבה שלך, ואת אמרת שההשראה באה לך ממקור מאוד מעניין, בדומה לאופן שבו ואן גוך למשל ניסה לשלב את המזרח עם המערב. גם הצורה הזו נולדה ממעין שילוב של מזרח ומערב, לא כן? במידה מסוימת, כן, בשום ספק, כי אני הגעתי לרצון להביע את עצמי בצורה מצומצמת זאת, אחרי שתרגמתי משירתו של המשורר היפני הנודע בשו. השירה שלו כמובן הקסימה אותי, אבל אני לא ניסיתי להכות את הקסם שלו, אני רק קפאתי על עצמי את הצמצום של 3 שורות. אני גם לא עומדת בקצב כן, של ההאיקו. אין לזה שום, הדמיון היחידי להאיקו זה 3 שורות. וכמובן שאני מביאה בזה, אני מביאה את התרבות המערבית שהיא נבנית בי, בה אני חושבת ובה אני מתקיימת. ורציתי לעשות את זה דווקא ככה. אפשר להגיד שזה איזשהו מיזוג של מזרח ומערב, כי בכל זאת קפאתי על עצמי את 3 שורות האלה, כי מצא חן בעיניי שאפשר להביע הרבה מאוד בכמה מילים פשוטות. וכאן אני יכולה לצטט את לאו צו שאמר, מילותיי פשוטות וקלות להבנה. ואני חושבת שאפשר את זה להגיד גם כן על ספר שלי, אלא לאיזה שכבות של של ההבעה המצומצמת הזאת, זאת אומרת, היא דחוסה כאילו, מגיעים לאיזה עומק של זמן, של שטח, זה כבר תלוי בקורא. ואני חושבת שאנשים שהיו מוכנים היום להגיע לכאן, יגיעו לעומקים שאולי אני לא חשבתי עליהם. אני כתבתי באחד השירים דפים שהמשורר נתן בהם אות, יכולות להפוך לכנפיים למי שיודע להצמידם. כמובן שצריך לדעת. כן, בספר יש מימד ארס פואטי מאוד מובהק. יש לך לפחות כמה עשרות שירים ארס פואטיים שמתייחסים באמת למעמד המשורר בעולם. מה מקור ההשראה להתעסקות הזו בדמות היוצר? כמובן, יש אנשים ששואלים אותי איפה למדת לכתוב שירים. אז אני אומרת, לא סברת איפה למדתי. למדתי מהמשוררים הטובים והגדולים. כי רק ככה, זאת דרך יחידה להתאחד בשירה ולנסות להביע את עצמך בדרך זאת. וכמובן שאני כתבתי, אני מכירה משוררים בתרבויות שונות. ורגע, מה הייתה השאלה שלך? כן, איפה מקורות ההשראה באמת גם בשאלה? זהו, זה הקריאה ושירה, וזה עשיתי מאז שהייתי קטנה ביותר, מאז שידעתי לקרוא. ואני כותבת בפולנית, אחר כך תורגמתי לכמה שפות, בין השאר לרוסית, ולזה אנחנו עוד נחזור. היום אני כותבת בעצמי ברוסית גם כן, וכמובן שכתבתי בעברית, ואני לא יודעת כבר המקום להגיד איך הגענו לספר הזה בעברית ודווקא עכשיו. אם כבר התחלת, אז תגידי. כן, את הספר הראשון שלי בעברית פרסמתי לפני שנסעתי לפריז, בעקת. ואחר כך הייתי מוכנה לנסוע לפריז איפה שבעלי הפסנתרן
חייב מה לעשות, ופה בארץ לא מצאנו מקום בשבילו. בגלל שאמרתי, אני אכתוב עברית, ואיפה שאני לא אהיה, אני אגיע לפרסום בישראל. וככה זה נמשך בשנים רבות, עד שהתחלתי לכתוב פולנית, אולי בשביל שבעלי יוכל להבין את זה טוב. ואחר כך נפגשתי עם משוררים, עם אנשים זאת אומרת, דיאספורה פולנית בפריז, והמשכתי בדרך זאת, אבל כל אותה עת כתבתי גם עברית. ובתקופה הרבה שנים ראשונות אני כתבתי, פרסמתי בעיתון 77, והרבה בפסיפס, בפסיפס, בשביל פסיפס עשיתי גם הרבה רעיונות עם משוררים חיים צרפתיים. תרגמתי גם ממשוררים אחרים, זאת אומרת משוררים שכבר לא חיים, אבל בשירה הצרפתית תמיד הקסימה אותי פחות כיום. זאת ההשראה של זה שאני כותבת על משוררים, שירים שונים. אני למשל